חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, על כל מה שראיתי בפניך, על השלווה ללא מילים, הניחוחות והצלילים, הכל היה כל כך יפה בעיניך. אבא, זוכר את השבילים לבית הספר, את כל המנגינות מתוך החדר, כשהקשבת איך אני שר עם המבט המאושר והחיוך המתחבא בין שפתיך. אבא, על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך, אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. הבית הישן מזמן איננו, עברנו, התקדמנו, השתננו, ממלאים את החסר בפרצופים דומים יותר במה שכל אחד חשב שחסר לו. שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך, אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. הזמן עבר ולא דיברנו, אבא סלח לי, לקח לי זמן כדי להבין, אתה שייך לי כמו שאני שייך לך, כמו שאני אוהב אותך. בוא לא נשמור בפנים יותר ונדבר. חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, ולמדתי ממך הרבה דברים, כמו שנגיד היית במפלגות ושעזרת, ואני נהניתי שבאת לבית ספר וראית איפה אני לומד. אני שמחתי מהפרויקט שעברנו ביחד, ואני מקווה שגם את למדת ממני. לי היה כיף בקשר הרמזורי, למדתי דברים על סבא שלי שלא ידעתי, ואני מקווה שתראו לי ממך ונהניתי מכל התהליך הזה, ואני מקווה להשתמש במחשב, ואיך שלימדתי את סבא שלי, ואני מקווה
שכולם נהנו, כי גם אני נהניתי, ואני מקווה שזה יהיה עוד פעם לילדים אחרים, שגם להם יהיה כיף. למדתי המון דברים על איך שהיית מאז שלמדנו. כל מה שלמדת אותי וכל מה שאתה למדת בכל ושמחתי להיות איתך ונמשיך ללמוד ותודה רבה. הקשר הרב-דורי הוא פרויקט מיוחד שמפגיש את הנכדים עם סבא והסבתא שלהם, וככה שני הצדדים מרוויחים. קודם כל, המפגשים הם כיפים. הסבא והסבתא לומדים להשתמש במחשב, להיכנס לאינטרנט, לעשות מצגות, וילדים מרוויחים את הידע על הסבא והסבתא שלהם וגם זמן איכות. אני שמחה שהשתתפתי כי לימדתי את סבתא שלי דברים חדשים שהיא לא ידעה, כמו להפעיל את המחשב אפילו, דבר בסיסי, כי צריך את זה היום שהעידן הטכנולוגי. למדת משהו על סבתא? כן, על שנת העלייה ועל מאיפה היא באה, כאילו מצרים ואיך היה שם ומה היו החוויות הראשונות בארץ. יפה, תודה נועה. סבתא, ממש נהניתי איתך לעבוד בקשר הרב-דורי. גם למדתי על קורות החיים שלך, עד כמה היה שונה העבר שלך מאשר החיים שלך היום. בנוסף, למדתי איך להסביר דברים בצורה יותר טובה ואיך להעביר חומר. מקווה שהילדים שנה הבאה בכיתה ו' יעברו גם כזו חוויה כמו שעברנו. אוהבת גאלי. היה לי מאוד גם סבתא שלי והיה לי כיף לראות אותה כל שבוע והיה לי גם יותר זמן איתה. גיליתי עליה המון דברים חדשים ואני בטוחה שהיא גם גילתה המון דברים עליי. למשל, אני גיליתי על השיר הילדות שלה. היה לי כיף מאוד ללמד אותה ואני בטוחה שגם היה לה כיף איתי ואני מאוד ממצאה לתוך זה. מאוד נהניתי עם סבתא שלי, אני מאוד שמחה שנפגשתי עם סבתא שלי כל שבוע. התוכנית מאוד קישרה בינינו את הקשר. מאוד נהניתי ללמד את סבתא שלי דברים וגיליתי עליה המון דברים חדשים. אני ממליצה שכל שנה... אני יודע כשאת נפגעת זה כל כך כואב ולא שוכח, למרות הכל אני אותך אוהב. ואני שם שתאמין לי שאני מאושר, משהו בתוכי נשאר, מזכיר לי שעוד לא נגמר. ואני שם שתאמין לי שאני מאושר, משהו בתוכי